יש סיבה שלא מרשים לבנות לסחוב את, את המשקלים שלבנים מותר לסחוב. ולא משנה כמה צפלון הבחור יהיה. יש התייחסות גורפת שהוא יסחוב את המשקלים. בסדר, כי בנות צריכות להביא ילדים לעולם. מה שאתה... בסדר, אף אחד לא בא להגיד משהו נגד. פשוט יש התייחסות שונה. בנות עושות ככה, בנים עושים אחרת. שאלה שמכשירים אותך מספיק טוב בשביל... לפתוח איתי עכשיו ספרים. למה תראה בתרגד? על הכיפה. תסתכל עליי, מסתערת על כיפות. אוקיי, אני אוכל להחמיא לך אחרי זה. תצלם אותי אחרי זה, אני אגיד דברים טובים. כן? כן. לא, אני מאוד מעריך אתכם, באמת. כן? כן. וזאת בדיוק הבעיה, מאז שהוקם סובל הגדוד מדימוי עצמי נמוך. יחידות החי"ר לא ממש מחזיקות ממנו, בעיקר בגלל שיש בו בנות. אבל כל זה מאמינים כאן ישתנה אחרי שיראו אותם בתרגיל מחר. נמצאית היקרים! אני פלחות ניקי! אם הייתי לספית הייתי מבצעית! אמא, ראית איזה תרגיל יש לנו מחר עם הבת שלך, לא הולכת לישון, לא הולכת להתקלח, לא הולכת לאכול. אני הולכת לרוץ הרבה, להזיע הרבה, ו... אמא, עכשיו עשית הפדיחה הכי גדולה. אבל דווקא כשההתרגשות אצל הבנות בשיאה, בצד השני של יריית הפלסטיק, בצד של הבנים, מדד הרבק בשיא השפל. להתרגש נקראת לך? למה? מה שהתרגש? כאילו מצד אחד אני רואה שכל הבנות נורא מתרגשות.